שזה. שלום לכולם, ברוכים הבאים למפגש שלי, אני ברק וייס, עם הסקסופוניסט והמלחין דין צור. שלום דין. שלום. נהלן. אני את דין הכרתי בפעם הראשונה, זה היה ב-2008, הזמנתי סקסופוניסט מדהים בשם אודין פופ לנגן בישראל בפסטיבל ג'אז תל אביב, ולאודין פופ יש סקסופון קווייר, תזמורת סקסופונים, מקהלת סקסופונים, והרכבתי את מקהלת הסקסופונים, והיו חסרים לי כמה סקסופוניסטים, והמליצו לי על שני סקסופוניסטים צעירים ומאוד מאוד מוכשרים, סטודנטים באותו זמן, נכון דין? כן. אחד מהם היה עומרי אברמוב, והשני היה דין צור. אז ככה הכרתי את דין צור, אבל מאז דין הזדקן כמונו, סתם הוא התבגר, אני הזדקנתי. נסע לו לארצות הברית, למד, גר בארצות הברית, עבד הרבה שנים, חזר לארץ, ובשבוע שעבר הוא יצא לו אלבום הבכורה שלו. אז זו הזדמנות טובה לעשות שני דברים. זאת הייתה הזדמנות טובה לעשות שני דברים. דבר ראשון, לדבר, להיפגש, לשוחח גם על, על מה שעבר עליו מאז 2008 ועד היום, וגם, ועל האלבום. וגם להציע לו להשתתף בערב הג'אז הקרוב שקהילת הג'אז החברתית מפיקה, שיתקיים ב-19 בנובמבר, בשבוע הבא בעצם, ביום חמישי, בשידור חי ומקוון, באיכות מאוד מאוד גבוהה, טכנית, גם מוזיקלית, אבל גם טכנית של מצלמות וסאונד מעולה מדהים. במחירים שווים לכל נפש, ומדובר בערב שלם, שני סטים, שתי הופעות, האחת, רביעה של דין צור יחד עם כלי מיתר, סטרינגס, גם על זה בטח נדבר במהלך המפגש, ואחר כך, אחרי הפסקה קלה, החמישייה המאוד מאוד מוכשרת של שי חזן. מאוד מאוד מומלץ כמובן. בוא נדבר עם דין. דין, מתי, תספר קצת על על ה-origin story שלך, מתי התחלת לנגן, מתי הבנת שזה הייעוד שלך בחיים ולא רק איזה חוג, כמו שאני למדתי, פסנתר בגיל צעיר? כן, אז טוב, קודם כל שלום, תודה שהצטרפתם לשיחה. כן, אני במקור מאיתי אמרת, מעמק ישראל, וגדלתי במשפחה שמאוד אוהבת ג'אז. ההורים שלי שמעו לואי ואלה, ריי צ'ארלס, וככה בעצם התעניינתי בזה. חשבתי שלואי, אני חושב שמה שקרה זה שחשבתי שלואי מנגן סקסופון, אז ביקשתי לנגן סקסופון. ואמרו לי שהלכנו לקונסרבטוריון, והם אמרו לי שאני קטן מדי, הייתי קטן מדי פיזית בשביל להתחיל, אז למדתי חלילית לשנתיים, ואז אחרי זה סוף סוף אישרו לי, ועברתי לסקסופון. ומתי חשבתי שמתי נכנסתי לזה ככה ממש? אני חושב שרק בסביבות סוף חטיבת ביניים, תחילת תיכון, האמת שהיו את התוכניות של מתן, ופגשתי את עמית גולן, ועמית ממש הפשן שלו ככה לג'אז, זה היה נורא מדבק. אז גם הוא וגם המורה שהיה לי בזמנו, נמרוד גרף. אז כן, אז אני חושב שככה ממש, ככה התחלתי להיכנס לזה יותר ברצינות. התחלת ללמוד גם אחר כך ברימון בעצם, נכון? ברימון לא יצא לי ללמוד, אבל הייתי בתל מיילין, והייתי איכשהו קשור לזה, עשיתי את התוכניות קיץ של ברקלי, נסעתי לבוסטון בקיץ. כן, זה הסוג של דרך רימון. ואז
הגשת מועמדות לג'וליארד ולברקלי. איך התגלגלת לארצות הברית? כן, האמת שפשוט... מה, עוד דבר שמה גרם לי לרצות להיות בניו יורק ולהיות בג'וליארד ספציפית, זה שכשהייתי בתלמה ילין בכיתה י' א', זה היה פעם ראשונה בעצם שנסעתי לארצות הברית. הייתה איזה נסיעה אחרת, אבל לא משנה. בקיצור, מה שקרה זה שהיה את הביג בן של תלמה ילין, אני ניגנתי אלטו בעיקר, סקסופון אלט, היותר קטן, והיה טנוריסט בביג בן, ששבר את היד מיד לפני טיסה לארצות הברית. וככה התקבלתי לביג בן, ונסעתי, נסעתי לניו יורק, ו... זה הייתה פעם ראשונה. אחרי זה נסענו לאיזשהו כנס עם הרכב מתלמה ילין, לכנס שהוא סוג של פסטיבל ג'אז ענק שהיה פעם, שכבר אין אותו, IAGE בניו יורק, וראיתי שם את הביג בנד של ג'וליה, וממש אהבתי אותם. פשוט היו שם המון ביג בנדים עם כל מיני בתי ספר, וזה היה זה שהכי אהבתי אותו, הכי התלהבתי מהם, והגשתי בסוף התיכון, תוך כדי הצבא הייתי בתזמור הצהל, תוך כדי בתזמור הצהל הגשתי אפליקיישן גם לג'וליארד וגם לברקלי. לברקלי קיבלתי מלגה מלאה ולג'וליארד לא עברתי את השלב הראשון. אז בסוף הלכתי לברקלי ואז עשיתי, הייתי שם, עשיתי שוב אודישן לג'וליארד ואז התקבלתי. אבל ברקלי... זה לא בית ספר רע, נאמר את זה בעדינות. נחשב באמת אחד מתי הספר הכי טובים למוזיקה, בטח לג'אז, עם המון מוזיקאי ג'אז והמון מנטורים של ג'אז שמלמדים שם. לעבור מברקלי לג'וליארד, למה? זה היה שילוב של כל מיני דברים. גם ווינטון מרסליס, שניהל, במקור ניהל את ג'וליארד, אני חושב שכשראיתי אותם הוא ניהל את זה, כשהייתי בתיכון, אבל כשאני הגעתי לשם הוא כבר לא ניהל את זה, ואחרי זה הוא חזר. אבל בכל מקרה, האינטראקציה איתו זה משהו שממש היה חשוב לי. אתם בטח מכירים רובכם, אבל ראיתם את התוכנית ג'אז של קן ברנס, על ההיסטוריה של הג'אז, אז ככה אני חושב שככה נחטפתי אליו, גם הקשבתי לכל מיני דיסקים שלו, אבל... אבל לא יודע, היה לי איזושהי משיכה ללכת ללמוד איתו, אז הלכתי, אז זה מה שרציתי, זה בעיקר הסיבה שהגעתי לג'וליארד. כמה שנים בעצם למדת בג'וליארד? 5 שנים. למה כל כך הרבה? כי זהו, השלמתי שם, עשיתי שנה וחצי בבוסטון, בברקלי, אחרי זה עברתי לג'וליארד, הכירו לי רק בחלק מהקרדיטים, אז סיימתי שם את התואר הראשון בשלוש שנים. ווינטון מרסליס חזר לנהל את המגמה בסוף התואר הראשון שלי, ואז אמרתי, טוב, אז כדאי שאני אשאר עוד קצת, אז עשיתי תואר שני. וכן, ככה. אז ניגנת, כאילו גם למדת עם ווינטון מרסליס, גם ניגנת איתו בהזדמנות כלשהי? כן, אז יצא לי לנגן איתו באופן, בהתחלה זה היה פשוט נגן איתו בכל ההרכבים בג'וליארד, הוא הנחה, גם הביג בן, זה היה המון אינטראקציה איתו, ובנוסף גם ניגנתי איתו באירוע שהיה בדיזיז קלאב, בג'אז את לינקן סנטר, מרכז תרבות בניו יורק, אז ניגנתי, יש לו הרכב מדי פעם שהוא עושה עם, קורא לזה כוכבי הג'אז של העתיד. חבר'ה צעירים ויחד איתו, אז ניגנתי איתם. שמע מעולה, באמת, לנגן עם ווינטון מרסליס. כתוב ברזומה שלך שניגנת בחצי הגמר של ה-Monk Institute Competition. תספר לנו קצת על זה, מה זה בכלל התחרות הזאת וקצת חוויות מאיך ל... איך זה היה שם? זה היה ממש חווייתי. האמת שהייתי, הייתה לי קצת חוויה של תחרויות לפני זה. הייתי בתחרות של האיגוד הסקסופוניסטים הצפון אמריקאי.
וזה היה די שונה. זה היה פעם ראשונה שהגעתי לוושינגטון, די-סי, וזה היה, אני אפילו לא יודע איפה זה היה, אבל זה היה מקום סופר גדול, מרכזי, ופשוט היה בקנדי מלא. סנטר. זהו, אני חושב שזה היה כן. כן. אבל אז היה שם פשוט מלא, מלא, מלא עיתוני, מלא עיתונאות, מלא סיקור מטורף. זה מה שהיה לי מיוחד. בדיעבד אני לא חושב שהייתי כל כך מוכן לסיטואציה מספיק טוב. נורא התרגשתי, הייתי כזה לחוץ, אבל כן, זו הייתה חוויה גדולה. הרבה אנשים עד היום אומרים לי ששמעו אותי שם בתחרות, פתאום אני פוגש איזה סקסופוניסט ואומר לי שוב, שמעתי בתחרות, זה היה ב-2013. מדהים. אני הייתי בחצי גמר של תחרות הרבה יותר מוקדמת, אבל של טרומבוניסטים. אז זו חוויה מטורפת ומדהימה. בטח מהצד שלך. עם איזה עוד סקסופוניסטים שאולי אנחנו מכירים ניגנת בחצי הגמר? כן. היו כמה חבר'ה שהיו איתי בג'וליארד באותו הזמן. ברקסטון קוק, לוקאס גבריק, וסם. כרגע אני בבלקאוט על השם משפחה שלו עוד שנייה. סם דילון. אז באנו אנחנו, כולנו היינו מג'וליארד, והיה טיבון פניקוט, היה בגמר, מליסה אלדנה שזכתה, גודווין לואיס, גודווין לואיס, לואי, שניגן, שגם היה בגמר. היו עוד כל מיני, בן ון גלדר אולי, באמת לא מישהו מכיר. לפני שנמשיך, בוא נשמע איזה שיר מהאלבום החדש שלך. באיזה שיר אתה מציע שנפתח? לא נפתח עם סנטרפיס. יאללה. Thank you.
תגיד, למה בחרת בשיר הזה גם לפתוח את ההשמעה שלנו, ובעצם גם זה הסינגל הראשון מהאלבום שלך שיצא? למה כן. בעצם? אני אוהב להתחיל עם משהו כזה, לא יודע, עם אנרגיה. שמח כזה. תראה, האלבום שלך, ואנחנו נמשיך להקשיב בטח לעוד קטע אחד, אני חושב שהדבר שהכי תופס זה המלודיות שלו והסווינגיות שלו. משהו שבעיניי כבר לא כל כך קיים בנגינה של החבר'ה הצעירים בני גילך. בדרך כלל יותר מה שאנחנו קוראים פוסט בופ, והשאלה, למה בחרת לנגן משהו שבעיניי כל כך שונה ממה שנהוג היום? הרבה פעמים אני זוכר שדיברתי עם כל מיני אנשים והרבה פעמים שואלים נגנים מה משך אותם למוזיקה והם אומרים, לא יודע, דברים כאלה, לואי, אלה, ג'ון, בן ובסטר, דברים כאלה. ואז לא יודע להגיד זה יפה, אבל בקיצור, אני חושב שיש מקום לנגן את המוזיקה הזאת שהיה לה מספיק כוח בשביל להביא אותנו לתוך המוזיקה. יש משהו כל כך אוניברסלי בזה, שברגע שאתה יוצא הרבה מזה, אז זה יכול להיות מדהים, אבל זה יותר פוטנציאל לאבד את הדברים שהם כל כך מיוחדים בג'אז. ואז אני אוהב לפחות שיהיה איזשהו מרכז כזה בהופעות שלי, נגיד נורא חשוב לי שכן לנגן במקצב של סווי. לפחות רוב ההופעה, לא חייב להיות הכל, אבל זה מקצב שסחף את כל העולם, זה אוניברסלי. ומעניין אותי אם זה השפעה של ווינטון מרסליס עליך, שהוא ככה יותר מסורתי וחלק יגידו יותר שמרני, או שדווקא בגלל שרצית לנגן ככה, ווינטון מרסליס אולי משך אותך ורצית להגיע ללמוד יחד איתו. אני בגדול בן אדם כזה שמה שאומרים לו לעשות בדרך כלל הוא לא עושה. אוקיי. אז, אבל מה שגרם לי לרצות לנגן את זה, זה א', שוב, שפשוט גדלתי על זה וזה תמיד משך אותי. וזה לא בא במקום דברים אחרים, זאת אומרת, אני כן מקשיב ומנגן דברים אחרים, אבל אני רואה את זה בתור מרכז כזה. וחוץ מזה, הרגשתי שזה קצת משהו שאני יכול להב... זה איזשהו משהו שיש בו אלמנט של ביטחון כזה, שאתה יכול... ביטחון בעצמך, אתה יודע, אוקיי, אני כן יודע, יש משהו שאני כן יודע עליו, אני כן יודע את ה... את ההיסטוריה של המוזיקה כמה שאני יכול, לא שאני איזה מישהו שיודע הכל, אבל עדיין, לדעת שיש איזשהו תחום התמחות שאני יכול באמת להגיד שזה הדבר הזה שאני עושה. לגמרי. ואחרי ג'וליארד נשארת בניו יורק, נכון? זאת אומרת, לנגן, ובניו יורק יש מקומות שבהם המוזיקה הזאת של שנות ה-20, שנות ה-30, הביבופ, יש סצנה כזאת? כי רוב המקומות שאנחנו מכירים מניו יורק, יותר באמת אולי המוזיקה הפוסט-בופית, קצת יותר מודרנית, במרכאות מודרנית. כן, אז נגיד החוויה שלי, אני חושב שרוי הרגרוב היה ממש משמעותי בסצנה בניו יורק הרבה שנים, אבל לפחות בשנים שאני הייתי בניו יורק, זה היה מאוד מורגש כי... כנראה הוא טיפה פחות עשה טורים מבעבר, והוא פשוט היה כל הזמן בסמולס, בכל לילה. ממש. אז יצא לי אפילו לרמה של ג'אמים איתו. אחרי זה יצא לי לנגן אותו בכל מיני סיטואציות, אבל בגדול, כולנו נורא השפענו ממנו, כי הוא פשוט בא לג'אם של שנים ומנגן, והוא מנגן כל כך יפה, זה... אז בא לך לדבר איתו ולקבל טיפים, להבין,
והוא בן אדם שגם, אפילו שהוא מנגן כל מיני מקצבים כאלה של היפ-הופ ודברים כאלה, עדיין זה מישהו שהוא מאוד חשוב העמקה במסורת ודברים כאלה. מה הייתה השאלה? ככה, לגבי סצנה של מוזיקה אולי יותר סווינג ויותר ג'אז קלאסי בניו יורק. זהו, אז בגלל זה אמרתי את רוי ארגוב, כי זה התחושה פשוט שהוא אומר, אוקיי, אתה יודע משהו אחד, אבל אתה צריך לבדוק דבר אחר. וגם ווינטון, אבל כל מיני אחרים. אז התחלתי ללכת ל... וזה משהו שאף פעם לא חשבתי שאני אתעניין בו באופן עקרוני, כי באמת כמו שאמרת, רוב המוזיקאים בגיל, בדור שלי, מנגנים הארדבופ או ביבופ ומתמקדים הרבה בהרמוניה וסולמות ודברים כאלה. ופעם ראשונה שיצא לי בלייב לשמוע הרכב שמנגן מוזיקה של ניו אורלינס, זה היה ברמה, זה היה ממש כאילו, זה היה איזה סוג אחר של יופי כזה שלא שמעתי עד אותו זמן. אז זה מאוד משך אותי. וכל דבר, כשאנשים עושים עם הרבה אהבה, עם תשוקה לדבר הספציפי הזה, אז זה נשמע טוב. אז בסצנה שנגיד אנשים שהייתי הולך להקשיב להם, אז זה היה באמת רום האוס, שזה לא איזה מקום מאוד ידוע, אבל היה שם תמיד סשן של חבר'ה מאוד כאלה ותיקים בסצנה הזאת, שמנגנים את המוזיקה הזאת, והם גם נורא, היו נורא נחמדים אליי, הביאו לי דיסקים, אמרו לי מה כל מיני דברים, שאני חייב ללמוד, גם זה סטנדרטים אחרים, וללמוד את כל התפקידים, זה לא רק ללמוד איזה מנגינה, זה ללמוד את כל הדברים האלה של האנסמבל שעושים ביחד, סקשנים נוספים של המנגינה. אז בערך 5 שנים נגיד, אז הלכתי פעמיים בשבוע לנגן עם החבר'ה האלה ולנסות ללמוד את הקטעים. כן, יש גם מונז בדרום העיר, שזה מקום כזה סוג של המרכז של הסצנה הזאת. בוא נקשיב לעוד שיר. מה אתה מציע? Spring can really hang you up the most. סבבה. זה Spring, זה בעצם זה קטע הטנור היחיד שלך באלבום, נכון? בוא נקשיב לו. Mm-hmm.
מקסים, מקסים, מקסים. חבר שלי, חובב ג'אז גדול וגם סקסופוניסט טנור חובב, אמר, כשהוא שמע את הקטע הזה, אמר שזה נשמע כמו טנוריסט זקן בן 70. ומי שמכיר אותו יודע שזה אחת המחמאות הכי גדולות שהוא יכול לתת. אז באמת אפשר באמת לשמוע כאן את הדברים שקצת דיברנו עליהם, על המלודיה. מה שעוד מעניין, שמעניין אותי לשמוע בעצם ממך, תראה, אתה יודע לאלתר מדהים. זאת אומרת, מי שמכיר, מי ש... גם אפשר לשמוע את זה קצת באלבום, נגיד בצ'רוקי וסולוים מדהימים, אבל זה לא העיקר באלבום הזה. יש הרבה מאוד קטעים באלבום שבהם אתה מעט מאוד מאלתר ויותר נותן למנגינה לדבר. זה בכוונה, נכון? זה מכוון. כן, האמת שזה קצת מתחבר לי למדתי עם לי קוניץ בניו יורק, ופשוט, כן, המינימליזם הזה, זה מאוד שונה, נגיד, מווינטון. לי קוניץ, פשוט, עם כמה שפחות צלילים, עם כמה שיותר משמעות, וזה היה ממש חוויה פשוט לנגן איתו, לנסות לעשות איתו, כאילו הוא מנגן איזה כמה, איזה משפט, ואז אני מנגן משפט, וזה פשוט הכוח שהוא מנגן איתו, כל צליל, המשמעות, זה ממש קשה, פשוט קשה נורא לנגן איתו. זה כאילו כל דבר שניגנתי הרגיש לי כזה טיפשי. וזה היה ממש חוויה טובה. אז בהרבה פעמים בבלדות אני חושב על לי קוניץ. עוד דבר שדיברת על בלדות ועל האלבום, אתה החלטת להתחיל את האלבום בבלדה. כן. לא בדיוק הדבר הכי נפוץ בעולם הג'אז, למה? קודם כל היה לי הרבה בלדות. אז כדי שזה יהיה כאילו שתי בערב ושזה יסתדר. אני צריך להתחיל עם אחת. זה לא יהיה כזה שתי בלדות רצופות. אבל גם הבלדה עם המיתרים, הרגשתי שיש בה איזשהו משהו יחסית מיוחד, שלא יוצא הרבה לשמוע סולן ג'אז עם הרכב מיתרים. ברור שהיה הרבה, אבל זה עדיין יחסית משהו שלא יותר נדיר. אז... והיה לי הקלטה, היה לי ביום הקלטות בג'וליארד שהיה כולו פשוט עם תזמורת מיתרים שלמה, אז שזה המטורף. אז אבל זה הקטע היחיד מתוך הסשן הזה שהגיע לאלבום. והתחלתי עם זה גם כי רציתי, בקטע שעכשיו שמענו, יש מיתרים, סוד שמור מאוד, זה שיש שם פוסט פרודקשן של טיפה דברים אלקטרונים שהם בהתחלה, הסטרינגס בהתחלה הם לא סטרינגס אמיתיים, אבל בקטע פתיחה של האלבום זה כן, זה כל התזמורת. ורציתי ליצור איזושהי סימטריה כזאת, שהקטע הראשון והקטע האחרון יהיה מיתרים, ויש בכלל איכשהו זה יצא נורא סימטרי, כל הסדר של השירים. זאת אומרת שאפשר להתחיל לנגן את האלבום מהסוף להתחלה, וזה... וואו, לא חשבתי. אנחנו ככה מתקדמים בעצם לקראת הסוף של המפגש הקצר הזה. תספר לנו, אתה חזרת בעצם בינואר, לפני כל הבלגן של הקורונה לארץ. כן. אחרי לא מעט שנים בניו יורק, ואמרת לי שאתה לפחות בינתיים מתכנן להישאר כאן. כן. מה קרה? ניו יורק לא מספיק טובה? נראה שלא. האמת שהייתי הגעתי באמת בינואר, הייתי אמור לחזור לניו יורק, הייתי אמור לחזור לאריזונה, לעשות איזה כמה הופעות באריזונה במרץ.
והייתי אמור להיות במונגוליה בקיץ. והכל יותר מן הסתם, ואז התלבטתי אם להעביר את הבידוד בארץ או בניו יורק. סיפור ארוך, אבל בסוף נשארתי בארץ, ומרגע שהחלטתי אז באמת לא היה טיסות, אני היה מסובך, ואז אחרי כמה חודשים ראיתי שפשוט אני מצליח לעשות הרבה דברים פה, שחשבתי, לא יודע, העולם השתנה, אז פתאום אני, נגיד כל העבודה על האלבום, איחור של האלבום, התחלנו לדבר על זה עם הלייבל, אני חושב, בסוף שנה שעברה, אבל בעצם כל העבודה הייתה תוך כדי שהייתי בארץ, וזה עבד טוב. גם מי שעשה את המאסטרינג, זה ירון אלדמה, אז עבדתי איתו בסוזיה שלו בתל אביב, וראיתי שאני יכול פשוט לעשות הרבה דברים מפה. ויש פה משפחה, ויש פה מזג אוויר פי אלף יותר טוב. אז בסוף החלטתי להישאר. מדהים. אז בשבוע הבא אנחנו נפגשים בלייב סטרימינג של ההופעה שלך. מה צפוי לנו בהופעה? האמת שזה הופעה מאוד שונה גם בשבילי. אני כותב עדיין, ככה מסיים לכתוב את כל המוזיקה, ויש דברים שבעצם מבוסס על דברים שעשיתי של האלבום או דברים אחרים, אבל בכל זאת, כתבתי למיתרים כבר בעבר, אבל לא בכמות הזאת. לכתוב ממש, נגיד חצי הופעה או משהו כזה של לכתוב למיתרים, זה חדש מבחינתי. וזהו, אני חושב זה יהיה מיוחד גם. זה שזה לא תזמור את מיתרים, זה הופך את זה באיזשהו מקום לעוד יותר מיוחד. מבחינת, בתור בראש של מעבד, כי יש לי רק כינור וצ'לו. אז אני לא יכול ממש להתייחס אליהם כסקציית ליווי, אני חייב איכשהו לשלב אותם בהרכב, בתפקידים שהם עושים, אני חייב איכשהו לחשוב איך לשלב אותם, ליצור סקציות שונות, נגיד, לא יודע מה, צ'לו, בס ואני, איכשהו עושים איזה משהו אחד, כאילו, אני חייב איכשהו לעשות כל מיני כאלה דברים מעניינים. טוב, אני ברור שכבר מחכה לראות אותך בהופעה. מקווה שגם כל האחרים שיראו אותנו בלייב סטרימינג יגיעו ויהנו. דין, אתה הצעת שנסיים, או לקראת הסיום, אולי הצעת שתנגן משהו בלייב? כן. אני אעשה פה את השינוי של הווליום, שלא יצעק. אז זה קטע פולק אנגלי, אתם בין כמה מאות שנים אני חושב, אני מאמין שחלק גדול מכם מכירים אותו, זה דני בוי. Thank you.
וואו, מקסים. טוב, דין, תודה רבה. אני פותח את את האופציה לכולם. אם יש שאלות או מישהו רוצה להגיב, אתם מוזמנים פשוט להרים יד או פשוט לדבר. דין, יש לך צליל מקסים. הטנור, קראת אותי עכשיו. טוב, רק נעשה ככה. אני החלשתי את כולם כי היו כל מיני רעשי רקע. אם מישהו רוצה להעיר משהו וכדומה, פשוט תשתמשו באופציית ה-raise hand או תרשמו לי בצ'אט. אני ורז נעקוב אחרי זה. דפנה כהנה אומרת תודה רבה, אתה נפלא. תודה. טוב, נעצור כאן. יהיה לנו הזדמנות לדבר בצ'אט, זאת אומרת, לא לך דין, אלא לנו, כל הצופים והמאזינים להופעה בלייב סטרימינג בשבוע הבא, נוכל לדבר ולהגיב. דין, תודה רבה. תודה רבה, תודה ברק, תודה רז, תודה לכולכם, וכן, נתראה. יאללה חבר'ה, להתראות לכולם, ונתראה בקרוב. תודה דין.